ערב טוב לנוכחים באולם ולצופים בזום, שהתברר לי שיש הרבה צופים בזום. הערב הזה לזכר מורתי וחברתי היקרה, פרופסור רות נבו, יערך בשפה האנגלית. שפת האם של רות, השפה בה היא חקרה וכתבה. עם זאת, ישולבו בו... רגע, דוד, לא היית אמור לדבר לפניי? אוקיי, תדבר אחריי, לא חשוב. שתי דקות. עם זאת, ישולבו בו גם קטעים בעברית. אני אגיד כמה מילות הקדמה בעברית. בואו נגיד, זה לכבוד האקדמיה הישראלית. ואני אציג כל אחד מן המרצים בשפה שהוא או היא העדיפה להיות מוצגת. ייתכן שגם יני, הבן של רות, ידבר בעברית. השילוב הזה נראה לי מתאים במיוחד לרוחה של רות, שכל מי שלמד אצלה לא יוכל לשכוח את המשפט המשולב הבא. It's not כדאי to do it סתם. משפט שחוץ מהשילוב של שפות יש בו גם מסר חכם. עכשיו אני אגיד כמה מילים על רות, למי שאולי לא מכיר כל כך טוב. אז פרופסור רות נבו, אני אעבור לרות, כי זו הייתה המרצה היחידה שקראנו לה בשם פרטי, בזמנו. אחר כך, כשאני נהייתי מרצה, כבר קראו לכולם בשמות פרטיים, אבל רות הייתה היחידה בזמנו. אז פרופסור רות נבו, חוקרת פורצת דרך, מרצה מבריקה ומלהיבה, נפטרה באוגוסט 2021. פרופסור נבו נולדה ב-1924 ביוהנסבורג, דרום אפריקה. שם עשתה גם את התואר הראשון. את התואר השני עשתה באנגליה, באוניברסיטאות לונדון וקיימברידג'. ב-1950 עלתה לישראל וסיימה את עבודת הדוקטור שלה תוך כדי לימודי אולפן בקיבוץ משמרות. עבודת הדוקטור התפרסמה בספר שכותרתו Poems on Affairs of State. תחומי מחקרה העיקריים של רות היו שייקספיר, דרמה אליזבטנית, מילטון, שירה. לא יהיה מוגזם לומר שהיא הייתה אחד מחמישה חוקרי שייקספיר החשובים ביותר בעולם בזמנה, בתקופתה. על שייקספיר כתבה שלושה ספרים. Tragic Form in Shakespeare, Comic Transformations in Shakespeare, Shakespeare's Other Language, וכן מאמרים רבים בבמות החשובות ביותר. בגמלאות הייתה רות הראשונה שהעיזה לפרסם אי-בוק, למעשה מבוא ללימודי השירה, תחת הכותרת Into Poetry. רות נבו הייתה דמות מרכזית באוניברסיטה העברית, כיהנה כראש החוג לאנגלית יותר מפעם, ושרתה בכל הוועדות המרכזיות באוניברסיטה. כמו כן, ערכה במשך שנים רבות את כתב העת HSLA, Hebrew University Studies in Literature and the Arts. היא העמידה דורות של תלמידים מעריצים, שרבים מהם נקלטו באוניברסיטאות בארץ ובעולם. ב-1986, נבחרה לאקדמיה הלאומית למדעים, וגם פה הייתה דמות מרכזית. נדמה לי שהיא הייתה האישה השנייה שנבחרה לאקדמיה, האישה השנייה. למרות הצלחתה, החליטה פרופסור נבו לצאת לפנסיה מוקדמת כדי להתחיל במקצוע חדש, אליו קמהה במשך כל השנים, ציור. כמו במחקר ובהוראה, כך גם בציור, בלטו היצירתיות והדינמיות שלה, היכולת לשנות כיוון וסגנון. ציוריה הוצגו בתערוכות רבות, ועד היום מאתר אחד מהם את מסדרון הפקולטה למדעי הרוח בהר הצופים. רות גם עסקה בתרגום שירה מעברית לאנגלית. שירים נבחרים של ביאליק, שירים של אלתרמן, ומסעות בנימין האחרון מתודלה של עמיחי, שהיה גם ידידה וסטודנט שלה. פרופסור נבו, אני עוברת מהירות לפרופסור, הייתה אחד האנשים הפוריים ביותר, מורה דגולה, שדיברה עם כולם בגובה העיניים.
נדיבה ובעלת חוש הומור מסובב. היא התאלמנה לפני איזה 22 שנים. נתן בעלה היה מאוד מעורב ומפרגן, ובמותה השאירה אחריה שלושה בנים, כולם פרופסורים, נכדים רבים ושתי נינות. יהי זכרה ברוך. אני רוצה עוד שתי אנקדוטות, דקה פחות. אחד, מכיוון שלרות היה בעל דובר עברית, ושלושה בנים, ובבית דיברו עברית, רות הייתה מדברת איתי בעברית, והייתה מדברת בלשון זכר. אתה מבין? אתה, כי זה מה שהיה לה בבית. ועוד אנקדוטה אחת על כישורי הנהיגה של רות, שהיא הייתה ידועה בתור אחת הנהגות הגרועות ביותר, שלא הכשילו אותה, במבחן אותי הכשילו 5 פעמים, לא הכשילו אותה, ובנה גידי, שאני לא רואה אותו פה, אולי הוא איננו, או בכל, אז בנה גידי כתב ספר, רומן, שנקרא עד כאן, ובו יש תיאור מצחיק מאוד, איך רות נכנסת לחניון באוניברסיטה בהר הצופים, ומתנגשת בכמעט כל עמוד שנמצא שם. ואף פעם לא הייתה לה תאונה אמיתית, נדמה לי, למרות כל זה. אז זיכרונות כאלה מעטים מרות, ואני אעבור לתת את רשות הדיבור למרצים. אלה לדוד, סליחה רבה. דוד, בבקשה. האמת היא שכמעט כל דבר שרציתי להגיד, את כבר אמרת, אבל יש עוד טיפה, כן. ערב טוב לכולם. ידידתי היקרה, חברת האקדמיה, פרופסור שלומית מונקיינן, וגם חברים נוספים שיש פה, סנדי ביודיק, ליאונה טוקר ועוד. מרצות ומרצים נכבדים, משפחת נבו, יני ועמוס וגידי שבחול, הקהל שצופה בנו כאן באולם בשידור המקוון החי, ובשידור המקוון החי, או מאוחר יותר בהקלטה, שגם זה, גם זאת אפשרות. כפי שאתם יודעים, ואם לא ידעתם, אז עכשיו אתם יודעים, כי שלומית אמרה, פרופסור רות נבו נולדה בדרום אפריקה, ולאחר לימודי התואר השני באנגליה, היא עלתה ארצה. אני חושב שיותר מאוחר היא שבה לאנגליה להשלמת הדוקטורט לאיזושהי תקופה, שלאחריו היא השתקעה סופית בירושלים ופתחה בקריירה האקדמית המרשימה ביותר שעוד ידובר בה הערב רבות. אבל שווה להתעכב רגע על שמה, רות נבו, ולהתבונן בשם הזה באספקלריה של העולה המהגרת שקובעת בישראל את מקום מושבה. משה רבנו לא זכה להיכנס ארצה בעצמו, הוא קיבל מעין פרס ניחומים בכך שהשקיף עליה מרחוק. מאיכן הוא השקיף? מהר נבו, לא פחות. וכך בספר דברים, ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה, אשר על פני יריחו, ויראהו אדוני את כל הארץ, את הגלעד עד דן. מעניין שהכתוב בחר להשתמש בפועל ויעל. משה עלה מערבות מואב, אך העלייה שלו הייתה אל ההר ולא אל הארץ. הדמות התנכית שאפשר לומר עליה שהיא השלימה אולי את עלייתו של משה מערבות מואב, אבל לא להר אלא לארץ ולא להר נבו, הייתה כמובן רות המואביה, שגם היא עלתה מערבות מואב. והרות שלנו, רות נבו, לא מסתפקת בהשקפה על הארץ מהר נבו, אלא כרות של אז עולה ארצה ומשתקעת בה, ובסופו של דבר היא זוכה לתרום כאן בישראל תרומות מרחיקות לכת למחקר העולמי ולתרבות המקומית. האמת היא שאין זה פשוט למצוא את המילים הנכונות ביותר לתאר חוקרת דגולה שהווייתה סבבה רובה ככולה סביב מילים. מילים בשפות שונות, במצלולים שונים, בחיבורים שונים ומשונים ובתקופות היסטוריות שונות. מוטב אולי להשתמש במילים שבהן היא עצמה תיארה את המשיכה המוחלטת שלה לעולם הזה, כפי שכתבה בשנת 2002 באיגרת כתב העת של האקדמיה. אני מצטט. מה שתמיד שווה את ליבי היה סוד שפתה של השירה, שילוב רכיביה והקסם שבתחבולות הלשון היכולות, מי יודע כיצד,
להפוך מילים לכלי ביטוי בלתי נשכח. השירה ותחבולותיה ותחבולות מבקריה, אהבתי מאוד את הביטוי הזה, תחבולות מבקריה, סיפקו לי חומר למחשבה וחומר למחקר וחומר להוראה מלוא חופניים. ולעת צרה גם מפלט. בתקופת מלחמת יום הכיפורים יכולתי למצוא לעצמי שמץ של מרגוע רק במלאכת תרגום השירה. תרגמתי לאנגלית שירים נבחרים של ביאליק, אחר כך את מסעות בנימין האחרון מתודלה של יהודה עמיחי, ידידי הטוב ובעבר הסטודנט שלי, שאלה עובדות שגם שלומית התייחסה אליהם. זה סוף הציטוט. אגב, שירו של עמיחי בתרגומה של רות, ובכותרת Travels, פורסם לראשונה ב-1986, השנה שבה נבחרה לחברת האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, וכאן בהחלט המקום לציין שרות נבואה הייתה האישה השנייה שנבחרה לאקדמיה שלנו, 12 שנים אחרי בחירתה של פרופסור דורותיה קרוק גלעד, שאף היא הייתה חוקרת מובילה של ספרות אנגלית. אגב, במאמר מוסגר, השנה אנחנו במיוחד גאים בתוצאות הבחירות לאקדמיה שהסתיימו לפני כמה שבועות. היו שם הרבה, מישהו אמר ניסים, לא ניסים, כי זה עבודה, אבל איך היית אומרת בעברית firsts, תקדימים אולי. קודם כל, הכלל פה הוא שאי אפשר לבחור יותר מחמישה חברים בכל אחת משתי החטיבות, מדעי הטבע והמדויקים ומדעי הרוח ומדעי החברה, ואף פעם לא נבחרו 10 חברות וחברים חדשים, והשנה כן. פרסט נוסף הוא 5 נשים ו5 גברים. לא רק שלא היו 5 נשים ו5 גברים, אלא לא היה אף פעם מספר שווה של גברים ונשים. זה לא דבר שאני יכול לארגן אותו, זה לא דבר שאף אחד יכול לארגן אותו, זה התהליך. והיה עוד איזה משהו או שניים שקרו הפעם הראשונה בבחירות האלה. בחירתה של רות נבוא לתרגם לאנגלית את גדולי השירה העברית המתחדשת, הייתה למעשה נדבך אחד כמעט צדדי בקריירה המחקרית בת כ5 עשורים, שבה הרחיק הנדוד במקום ובזמן כשהתמחתה במחסותיו של שייקספיר, כפי שאמרת, בדרמה אליזביטנית ובשירתו של מילטון על שייקספיר בלבד, כפי שאמרת גם את, היא כתבה 3 ספרים לצד מאמרים רבים בבמות נחשבות. פרופסור רות נבו השתייכה לאסכולה שכונתה בשעתה הביקורת החדשה, שגרסה כי יש להעדיף רכיבים אסתטיים, צורניים ומבניים של טקסט ממחקר בהקשר ההיסטורי שלו, ודווקא בתפיסה שהקוהרנטיות הפנימית של היצירה המסוימת, החפץ העשוי היטב, היא ליבת עבודת הביקורת והפרשנות. בין רות נבו לביני נמתח גם קו אישי. נולדתי באנגליה ב-1950, בדיוק בשנה שבה היא עלתה משם לארץ. אבי המנוח, פרופסור א' הראל פיש, היה אף הוא חוקר ספרות אנגלית, וכמוה גם הוא עסק בשייקספיר ובמילטון. מאז עלייתנו שלנו ארצה, 7 שנים מאוחר יותר, ב-1957, היו רות נבו ואבי ז"ל בקשרים מקצועיים. לפני שנים יצא לי גם להכיר את רות באופן אישי, בכל מיני דרכים, ולבקר בביתה, וזאת ללא שום קשר לאקדמיה למדעים, והערכתי העצומה אליה נמשכה מאז. בנוסף לעבודתה המחקרית, התפנית המפתיעה שלקחה רות בחייה עם פרישתה לגמלאות, בחירתה להתמקד בציור, תחום שאליו נמשכה מילדות, מעוררת השראה רבה. אני מצטט, הציור איננו תיעוד אלא פירוש של המציאות, היא כתבה במאמר ההוא שפרסמה באיגרת. ועוד ציטוט, גם באומנות למדתי לעבור מההיסטוריה אל הפואזיה, לשחרר את שפת הצבע והקו מתלות בלעדית באקטואליה ולהעדיף את הבלתי אמצעי והמאולתר על המתוכנן. אכן, גם בתחום האומנות דרך כוכבה והציגה במשך השנים מספר תערוכות. יצירותיה נתלו גם כאן בין כותלי בית האקדמיה וגם בפקולטה למדעי הרוח בהר הצופים, שבה שימשה, אני חושב, באמת שוב ושוב ראש המחלקה, ראש החוג לאנגלית. אז ערב העיון הזה יזמן לנו מפגשים מרתקים עם העולמות של רות נבו, אישה גדולה שעסקה באופן מלא חוכמה ותשוקה בדרמה השייקספירית הסוערת מחד ובאומנות הציור מאידך. כולנו מוזמנים הערב למצוא את הקשרים וההקשרים שבוודאי קיימים בין העולמות האלה בהשראתה של פרופסור רות נבו. אני מבקש להודות לצוות האקדמיה על ארגון הערב, סימה דניאל, זיוה דקל, כוחי ממרן,
מיכאל זגורי, יעקב רוטמן, נרי לידר ממכון ון ליר, יאיר אשכנזי והמנכ"לית המעולה שלנו גליה פינצי. מאחל לכולכם ערב מרתק, לכולנו ערב מרתק. תודה רבה.